שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בהוספה של משבצת חדשה, משבצת תפריט, לצד הימני עליון של הקורס. בעזרת משבצת התפריט נוכל לנווט ליחידות ההוראה השונות, למשאבים ולפעילויות המצויות בכל יחידת הוראה. ראשית, אני עובר למצב הפעלת עריכה. גולל את הדף לתחתית. בצד שמאל הופיע לי רשימת המשבצות, אותם אני יכול להוסיף לקורס. אני בוחר בתפריט נושאים, משאבים ופעילויות. תפריט זה הוא תפריט מיוחד. משבצת זו היא משבצת מיוחדת. היא מציגה מעבר לתפריט גם רשימה של כל הפעילויות והמשאבים, דפי אינדקס לרשימות של משאבים, פורומים, וויקים, כל סוג של פעילות, ודף האינדקס אשר מציג את כל הפעילויות בכל יחידות ההוראה. אני מעוניין להשאיר רק את התפריט, ולכן אני מקליק ובוחר בסמל של העדכון. שימו לב, אפשר לבחור אילו רכיבים יהיו מוצגים במשבצת. אני מסתיר את כולם. ניתן להעלות ולהוריד, לסדר ולמיין את תצוגת את הפריטים. אני מסתיר את הכל כמעט, משאיר רק משתתפים ואת תפריט יחידות ההוראה. נותן כותרת למשבצת. תפריט. בוחר להציג 25 תווים מתוך שם של משאב או פעילות, ובוחר כיצד יתנהג התפריט כאשר מקליקים על יחידת הוראה. אפשרות ראשונה זה הסתרת יחידות הוראה אחרות, כלומר תצוגה רק של היחידה עליה הקלקנו עם המשאבים והפעילויות המצויים בתוכה. אפשרות שנייה היא גלילה של הדף ומיקום הסמן ביחידת ההוראה אשר נבחרה, בלי להסתיר את שאר יחידות ההוראה. אני בוחר באפשרות הראשונה ושמירת שינויים. שימו לב, כעת מופיע רק התפריט והקישור משתתפים. אני מקליק על כותרת התפריט כדי לתפוס את התפריט, ואני גורר אותו לצד הימני עליון של הקורס ומשחרר. כאשר יש לי פה את קישור המשתתפים, למעשה אינני זקוק יותר למשבצת הזו, אני מסתיר אותה. ולסיום, כיבוי עריכה. שימו לב כיצד פועל התפריט. קליק על כותרת פעילות ווב אחת. הציג לנו רק את יחידת ההוראה עליה הקלקנו. קליק על יחידת הוראה אחרת, תציג רק אותה. כאשר אני מקליק על פלוס ובוחר משאב מסוים, יוצג המשאב. אם אני מקליק על פעילות, תוצג כל הפעילות. כדי לחזור לדף הראשי של הקורס, אני מקליק על שם הקורס. כדי לעבור לתצוגה שבה רואים את כל יחידות ההוראה, יש להקליק על הכותרת תפריט יחידות הוראה. כעת מוצגות כל היחידות. זהו למעשה
תפריט הקורס החדש והמשוכלל. בברכה ובהצלחה לכולם.